כן, יופי, בוקר טוב, שלום לכולם, הלאה. טוב, לפני שאני אתחיל, אני רוצה להקדיש את המצגת הזאת ואת המעמד הזה למישהו ממש מיוחד שקוראים לו ישראל יודקי. הוא אח של חבר טוב שלי מהמילואים של דובי, הוא נפל בקרב הגבורה ברצועת עזה. הוא היה בן אדם ממש מיוחד ומוביל ובאמת גיבור. אז במעמד הזה, שאנחנו מדברים בו על עיצוב ועל ניואנסים, ויש לנו פריבילגיה, גם לבקר את המצב שאנחנו נמצאים בו, אז הרבה בזכות הלוחמים שלנו, הרבה בזכות אנשים שהלכו וקרה מה שקרה, זה לכבודו, לכבוד כל הלוחמים שלנו, ורציתי לדבר על זה, אז תודה. אוקיי, אז נקודת המוצא שלי, שאני חי בסדנה, זה מה שאני אוהב לעשות, אני אוהב להיות שם ולייצר וליצור ולבנות, ומתוך הדבר הזה הבאתי את הפרויקט שלי, מבחינתי כאילו להיות כמה שיותר זמן בסדנה זה מבורך, אז היה לי ברור שאני הולך לייצר איזשהו פרויקט כזה שעוסק בבנייה עצמית, בלהביא את עצמי לתוך הדבר הזה, וחיפשתי גם פרויקט שהוא יותר מנגנוני, טכני, כמו דברים שאני אוהב, מחברים, מנגנונים, וגם שעוסק בחומר במובן המהותי של הפרויקט. זאת אומרת שהחומר באיזשהו מקום מקבל מקום משמעותי. אז פיתחתי סדרה של מנגנונים ומחברים, שאני אציג בקצרה חלק מהם. המחברים בעצם היו מורכבים מלטות כאלה של עץ, שברגע שיש קצת לחץ, הם נכנסים לאיזושהי מגרעת וננעלים, כמו זה, זה, ועוד רבים. ועוד ועוד, האחרון שנציג, שניים האלה. זה קורה בזכות איזשהו עיקרון שנקרא יחס הרזון. זה עיקרון שהוא הנדסי, מתמטי, שהוא מדבר על היחס בין האורך והעובי של החומר. ככל שהיחס עולה, זאת אומרת האורך יותר ארוך והעובי יותר דק, אז נוצרת גמישות בחומר. אנחנו מכירים את זה מעוד חומרים חוץ מעץ, גם מפלסטיק וגם ממתכת. אלה הסנפים, הסנפים ששאבתי מהם השראה כדי לייצר את המנגנונים האלה. כמובן שעשיתי להם התאמות לעץ, הגודל, הצורה וכו'. גם מנגנונים ממתכת. אוקיי, אז הקונספט שנסגרתי עליו אחרי חיפוש חדשני של מה יהיה הכי ראוי למנגנונים שפיתחתי, הוא היה גופי תאורה מעץ, בעלי מנגנון כוונון, המבוסס על ההתגשות הטבעית של העץ. תכירו את ג'ירו ואת ג'אנגו. גופי תאורה מבוססים בעלי יכולת תנועה ושינוי מצב בזכות ההתגשות הטבעית של העץ. בשני גופי התאורה גם השתמשתי בגמישות כדי לייצר את היציבות של הגוף תאורה, ואני ארחיב על זה בהמשך. ג'ירו, זאת המנורה העומדת, מנורה שמחולקת ל6 חלקים. זוג רגליים קדמיות, רגל אחורית, חבק, רגל אחורית, רגליים קדמיות לא אמרתי, אבל זה תפוס עם קושרת, רגל אחורית, חבק וראש מאיר. ככה זה נראה שזה מפורק. בעצם כל המנורה עומדת על כך שיש לחץ בין החבק לבין הרגליים המבוסקות, וככה הרגל האחורית בעצם נקלעת שם, נקלט, וככה גם הראש תפוס. אז הצד הפנימי של הרגליים הוא בעצם חריצים לאורך שלו בצורה ורטיקלית, וזה הולך ומתרחב בחלק האחורי. זאת אומרת, מה שאתם רואים מכאן זה לא אותו דבר שרואים מכאן, זאת אומרת, פה זה מתרחב,
וככה בעצם מתאפשר האפשרות של להזיז את הגוף. הנה זה מתאפשר של זה. הראש, בניתי אותו ב-CNC. ככה הוא נראה מבפנים, עשיתי את זה ב-CNC בשני חלקים כדי שיהיה אפשר בעצם להשחיל את הכבל במרכז. מאחר וזה שני חלקים, יש את הטכנולוגיה בעצם אפשר ברוך השם להדביק אותו, אז הגברתי את זה, רציתי שיראו את זה, הוספתי דיבלים גם באזור הזה של הראש וגם בקצוות, שמתי דיבלים בעצם גוז. עוד דברים שיש פה, כמובן הלד, הדיפיוזר ופאנל אלומיניום שנותנים ללד כדי שלא ישרף העץ בפנים. החבק, אז החבק בעצם עשוי שלוש שכבות, שתי שכבות של עץ אגוז שתפסו אותו ככה וטבעת ברזל מרכזית, במקרה של ג'ירו מדובר על 4 מילימטר. זהו, תפסתי את זה גם כן עם דיבלים, ובאמת שההשראה הייתה עולם הסכינים, מאוד אהבתי את השחרור הזה. השתמשתי בזה כדי שהעץ קצת פחות יזיק שהברזל קצת פחות יזיק לעץ של הרגליים, וזה קצת מרכך את המפגש ביניהם. הרגל האחורית, כמו שרואים בצילום, יש לה אזור שהוא קצת יותר רחב. מי שיושב מקדימה יכול לראות את האזור. יש לה אזור שהוא יותר רחב, ואז הוא נכנס לאזור הצר שלו ובעצם מקבל את הרגליים ויוצר את הלחץ. הרגל הולכת ומצטמצמת לכיוון התחתית שלה מכל הכיוונים. כן, בטח. זאת יחידה אחת. אוקיי, אז ג'ירו משנה מצבים. אפשר להעיר למעלה, אפשר להעיר למטה, אפשר לסובב. אז קצת על התהליך שהיה משמעותי בהקשר של ג'ירו. הוא התחיל ממוקאפ קטן ואיזשהו רעיון של איך האור ישנה את המצב, והיו את הרגליים האלה שנורא התלהבתי מהם, אבל לא ידעתי אם הם בכלל יתאימו ואיך אני אשלב אותם. ברגע של אמביציה כזה פשוט נכנסתי לסדנה ועשיתי את השילוב בין הרגליים והרגל האחורית, וככה בעצם התחלתי לבנות את הקומפוזיציה של ג'ירו, רגל אחורית שנתפסת בעזרת, במקרה הזה, הכתיבות, ואחר כך החבק. זה כבר גודל אחד לאחד, אפילו קצת יותר. ונשארו לפתור את הפרטים, לטפל בהם. החבק, עשיתי כל מיני ניסיונות שהם מוצגים כאן, עשיתי גם מעין רצועות שיצרתי, ועשיתי גם חבק ברזל, ועשיתי גם חבק של פוט ברזל, והחבק ברזל היה פשוט גרם לשער כאילו להיות קצת מלוכחים, כאילו היה כל כך עשה את העבודה בכזאת נונשלנטיות, רק הקטע שהוא קצת צלט, כן. זהו, אז בשלב הזה גם פיתחתי בסדנה עם מסור, לא מסור, שנייה, באחד עמוד, מי אמר לי? באחד עמוד בקרוס, פשוט תפסתי את זה בשביל, אז השארתי את המגרעות האלה והמשכתי לפתח אותם עד שזה הגיע למה שזה היום. זה בקצרה על ג'ירו. נדבר על ג'אנגו. גם הוא מחולק ל6 חלקים, גוף מרכזי שנמצא כאן שהוא גם כן יחידה אחת עם שתי, נדבר על זה בהמשך, רגליים כמובן, חוריות שהן דפוסות עם חבק ברזל, באותה שיטה חבק זה, קושרת וגוף מהיר, הראש הזה, אולי זה כוס מים, למה אני מבש, יש מצב, אין הרי, תודה. תודה רבה. אוקיי, טוב, אז ככה זה נראה שזה מפורק.
בקצרה, ואני אעבור על זה מהר, הראש הוא בעצם, אני קורא לזה כמו כפות ידיים שתופסות אותו, זה בעצם האזורים האלה, ובפנים יש מסילות שעליהן יושב בעצם התקן הפנימי, הקרש מאחורה שסוגר את זה, והלד והתושבת של הלד. לא תפלו. החלק המרכזי, בעצם עשיתי אותו בשיטה די ידנית, עם CNC, לא, עם פרסומת, ועם מפסלת, ועם סרסרת, וכאילו הכל היה מאוד ידני וכיף. עשיתי לו שתי זרועות. לפני שחתכתי את הזרועות, הכנסתי דיבל עץ, ואז הוא בעצם מה שיצר את הכפתור של שימוש. ככה זה נראה מכל הכיוונים, מגרעות, בזוויות שרציתי, ותחתית, הוספתי גם כן תחתית מעץ אגוז. הוא מקבל, הוא פשוט יותר קשה, הוא מקבל את הרצפה לפחות מהבוק. על הרגליים. אז הרגליים מחולקות בעצם לשלוש חלקים, החלק העליון זה הגובל, העליון, שהוא נתפס על הגוף ונעצר כאן. יש גובל תחתון שתופס גם את הקושרת, כאן, וכאן יש אזור שהוא פשוט מתאים, הוא ישר, ומפה זה הולך קצר. את הרגליים עשיתי להם כמה מדידות כדי לראות איזה עובי מתאים לסוג שרציתי, וזה באמת עניין של עשיריות המילימטר, כל פעם לרדת קצת, עד שהעץ משתכנע ועושה את הפיסוק הזה. הזווית, התחלתי איתה, זאת אומרת, קודם הגדרתי לעצמי איזה גודל של קושרת אני רוצה, ואז התאמתי את העובי של הרגליים, ככה זה בעצם עובד. דיברנו על זה לפני רגע, ההבדל היחיד זה פשוט העובי של הברזל, במקרה הזה מילימטר, על פני 4. אין הבדל מבחינת כוח, רק עניין של עובי, דקויות. זה עובד, זה מציאות. הוא יורד עד הסוף ונפגש פה עם המגרט. ונפלא. משנה את הזווית שלו, וזה מאוד כיף. לא יודעים, אבל התחיל בתור איזה צורת טרופי כזאת עם זרה, ועשה את המנגנון הזה, ואז זה המשיך למוקדים שנמצאים כאן. זאת הצורה שהתחלתי איתה, וניסיתי לדייק אותה, לעלות בגודל, לעלות ברמה, לשנות, להוסיף כל מיני מגרעות, להוסיף את הדיבלים, לנסות לעשות את הדברים מבחינה נגרית יותר טוב, והיה גם ניסיון לחשוב איך לעשות את הרגליים במקרה הזה, האם לעשות אותם כמו ג'יבו, אולי קצת אחרת. זה בקצרה. ראש מתקפל? מה זה מתקפל? מתקפל? לא, הוא לא מתקפל. הוא הולך לכאן ולכאן, והוא ניתן, אם רוצים. אי אפשר לשים אותו מהצד השני? אי אפשר לשים אותו מהצד השני, זה לא עובד. זאת אומרת, אם שני הזרועות כאילו מתכופפות, זה לא קופץ באותה מידה, נורא קשה, כאילו... ניסיתי את זה בניסיונות, כאילו... עוד חורים, עוד דיבל בצד השני, כל מיני דברים כאלה, יש לו כפתור רק בצד אחד, מה גם שזה מכוון כאילו ללחיצה בצד אחד, כמו כפתורים שאנחנו בדרך כלל מכירים. אז תודה רבה לכל מי שבא, אני רוצה להגיד במיוחד תודה ליוסי, גם על החיוך ועל זה. וגם על מי שדיברתי איתו על זה, באמת אמרתי לו תמיד שיוסי זה היה בשבילי, זה היה באמת תודה רבה לך יוסי על זה. תודה רבה גם לגלינה. והאמנת בי ותמכת בי וזה היה תענוג באמת. תודה לצוות הסדנה, שאני לא חושב שיש פה מישהו נציג שלהם, נכון? אבל באמת, ג'ני.
אז כן, ברור שהוא ראשונה לגיא, ולכל מי שהיה שם סרבן את הגחמות שלי, אני מתאר לעצמי שהם יותר שמחים ממני שאני מסיים. כאילו, באמת היה תענוג גדול לעבוד איתם, באמת תמיד בחיוך ובסבלנות. תודה לנעמה, את יודעת על מה שנקרא. ויש עוד המון אנשים שאני רוצה להודות להם, למשפחה שלי, לחברים שלי, לבר כמובן, לבת זוג שלי, וכל מי שנמצא פה ותמך, אז תודה רבה לכולם. זה הפרויקט של סנאפ, שמחתי.